אומרת המשנה בברכות, ממתי קוראים את שמע בשחרית? מי שיכיר בין תחלת ללבן. רבי אליעזר אומר בין תחלת לקרתי, וגומרה עד הנצח המה. רבי יהושע אומר עד שלוש שעות, שכן דרך מלאכים לעמוד בשלוש שעות. הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כאדם הקורא בתורה. אומרת הגמרא, מבררת מה זה הגדר הזה של מי שיכיר בין תחלת, זמן מי שיקיר מה שנקרא, רבי מאיר אומר, מי שיקיר בין זאב לכלב. רבי עקיבא אומר, בין חמור להרוד. ואחרים אומרים, מי שיראה את חברו רחוק, 400 ויקירנו. אמר אבונה, הלכה כאחרים, וככה מקובלנו, שמי שיקיר את חברו בריחוק דלת אמות. אומר התוספות, באיזה חבר מדובר? לא מדובר בחבר שהוא קרוב מדי, כי אז מה? חבר קרוב, אנחנו רק מריחים אותו, אנחנו יודעים שהוא נמצא לידינו. גם לא מדובר בחבר שהוא רחוק מדי, שאנחנו בכלל לא יודעים איזה, אלא משהו באמצע. בירושלמי, במענן, קיימן, אי ברגיל, אפילו ברחוק, תפי חקים בה. ואי בשינו רגיל, אפילו בקרוב לגבי לו חקים בה. אלא תפטר ברגיל ואינו רגיל. חבר כזה שהוא יויצא ונכנס. קצת מכיר אותו, קצת לא מכיר אותו. תוספות, תוספות מביא את הירושלמי. מקור שתיים. אומר הרמב״ם, ואיזו הוזמנה ביום, מצוותה שיתחיל לקרות קודם הנצח חמה, כדי שיגמור לקרות ולברך ברכה האחרונה עם הנצח חמה. ושיעור זה, כמו שעה קודם שתעלה השמש. איסור שעה קודם שתעלה השמש, ואם איחר וקרא קריאת שמע אחר שתעלה השמש, יצא ידי חובתו, שעונתה עד סוף שלוש שעות ביום, למי שעבר ואיחר. זה לא לכתחילה, לכתחילה זה בנצח חמה. אנחנו עוד מעט נתעסק בשאלה, אבל פוק חזי, מה הדבר שהאוילם לא מקפיד כל כך על נצח חמה, רוב האוילם, אז נראה על מה סומכים, כי כל הנקודה הזאת שלא להתפלל בנץ, זה בדיעבד, אבל לכאורה לא לכתחילה. אומר הראש, מקור חמש, לקריאת שמע כוותיקין, סליחה, גמרא, מקור מספר ארבע, אמר אביי, לתפילין כאחרים. אתה שואל מתי מתחיל זמן הנחת תפילין? זה כאחרים. כאחרים שמה אחרים אמרו? מי שיכיר בחברו בריחוק דלת אמות. לקריאת שמע כוותיקין. מי זה ותיקין? שם הרש"י כותב, לא? אמר הרש"י שמביא על המקפידים במצוות. דאמר רבי יוחנן, ותיקין היו גומרים אותה עם הנצח חמה. תניא נמי אחי, ותיקין היו גומרים אותה עם הנצח חמה, כדי שיסמוך גאולה לתפילה ונמצא מתפלל ביום. אומר הראש, לקריאת שמע כוותיקין, פירוש מצווה מן המובחר להתחיל לקרות שמע, כדי שיגמור עם הנצח חמה, כדי לסמוך גאולה לתפילה מיד בהנצח חמה. הוא מודה בעיה ידי תחילת זמן קריאה, ומי שיקר בין תחילת ללבן, כסתם אתם מתניתין, ונמשך הזמן בשלוש שעות. באמת הזמן של קריאת שמע מתחיל כבר מי שיקר. אבל יש מעלה גדולה להסמיך את קריאת שמע לסמוך גאולה לתפילה, ולכן אנחנו דוחים את קריאת שמע, למרות שזריזין מקדימין למצוות, והיה צפוי, והיה מצופה שמה נעשה, שמיד שמותר לקרוא את קריאת שמע, נקיים את המצווה דאורייתא, אומרים לא נכון, אבל יש עוד מעלה. יש מעלה של סמיכת גאולה לתפילה, שבמקרה הזה, המעלה של סמיכת גאולה לתפילה גוברת על גבי הזריזין מקדימין למצוות. אנחנו מקובלנו, אנחנו רגע נתעסק בזמן. כן. אנחנו עוד מעט נראה מה קורה בן אדם שלא מתפלל בזריחה, האם עדיף שיקרא קריאת שמע בנץ, ואחרי זה יתפלל. או שלא, שיש עניין להסמיך גאולה לתפילה דווקא. אבל קודם כל נתעסק בשאלה, מהו סוף זמן שלוש שעות? מה? נכון, אבל יש אומרים שכשאתה מקיים את המצווה דאורייתא, יש עניין שאת המצווה להסמיך כן. אז אנחנו ניקח איך אנחנו מחשבים את השלוש שעות. אנחנו יודעים שיש מחלוקת
מחלוקת בין מגן אברהם לבין הגרא ובעל התניא, שהם היו לשיטתם זמן קריאת שמע הוא הזמן, זמן שעה זמנית, החישוב של שעה זמנית זה מי, או תכף נראה את זה, מי נצח חמה עד השקיעה, שזה זמן קצר יותר, אבל בואו קודם כל נראה את העיקרון. אומר שולחן ערוך הרב במקור שבע, ושעות אלו הן זמניות, שכל יום, בין ארוך בין קצר, נחלק ליהוד בית שעות, ונמצא לעולם, רביע היום הוא זמן קריאת שמע, בין ביום ארוך, בין ביום קצר, ולכן צריך להיזהר בימות החורף, למהר לקרוא קריאת שמע, מאחר שהיום קצר, ורביע היום קצר הוא. זאת אומרת, יש לנו תקופה שהימים קצרים והלילות ארוכים, ויש לנו תקופות שבהם הימים ארוכים בקיץ, הימים ארוכים והלילות קצרים. צריך לדעת ששעה זמנית היא לא תואמת בין היום ללילה. שעה זמנית ביום, אם זה בתקופת החורף, היא תהיה קצרה בהרבה מאשר שעה זמנית של הלילה. תראו את ארוך השולחן במקור שמונה. מה? חבדניקים כן, למה לא? קריאת שמע הם קוראים לפני התפילה. קריאת שמע ודאי, הם קוראים לפני הזמן. באים להתפלל יותר מאוחר. אבל את הקריאת שמע הם עושים בזמן. אומר ארוך השולחן, זה שכתבנו דה בכל זמן משערים רביע היום, וזהו הנקרא שעות זמניות, כלומר שלעולם היום הוא 12 שעות, והלילה י' ב' שעות, והשעות אינן שוות, רק בימים שהיום והלילה שווים. אבל כשהיום ארוך יותר מן הלילה, השעה של יום גדולה משל לילה. וכשהלילה ארוך יותר מן היום, השעה של לילה גדולה מן היום. מה קורה? בואו נראה רק את המחלוקת של המגן אברהם והגרא ובעל התניא. אומר המגן אברהם, שלוש שעות, נראה לי דאחה לכולי עלמא מנינן מעלות השחר. שיטת המגן אברהם זה שרק בקריאת שמע אנחנו בודקים שעה זמנית מעלות השחר. בשעות אחרות, זמן מנחה גדולה, מנחה קטנה, המגן אברהם לא מודד מעלות השחר. בעניין הזה של קריאת שמע, הוא אומר, כולי עלמא מודים, שאר הדברים מובים מחלוקת. תראו מחצית השקל, נראה לי דאחה לכולי עלמא, רוצה לומר, אף על גב דבסוף סימן ר' שלבת ג' הביא מחלוקת. אם הלבוש, מאיזה זמן נחשב היום, אם מעלות השחר, הצאת הכוכבים ומהנצח חמה, עד שקיעת החמה, כאן הוא לא הביא מחלוקת. וכאן סובר המגן אברהם שאיך אתה מודד שעה זמנית, אתה לוקח מעלות השחר, עד צאת הכוכבים, את הזמן הזה אתה מחלק ב-12, והתוצאה זה שעה זמנית. זה שיטת המגן אברהם. שיטת הגרא ובעל התניא, מצוין, זה עוד יותר מסובך השיטה הזו, כי עלות השחר, יש מחלוקת גדולה את מחשבת עלות השחר. אנחנו מקובלנו כשיטת לוח ארץ ישראל, 90 דקות מהנץ. שיטה אמצעית, שזה מקובלנו ככה לחשב את עלות השחר. אני לא יודע מה הספרדים בזה, למרות שהספרדים דווקא האשכנזים, בנקודה הזאת, במחלוקת הזו, הרוב נוטים לדעת הגרא ובעל התניא. ספרדים הולכים לפי החישוב של המגן אברהם ולכתחילה, אבל באמת שם נכנסים לבעיות גדולות, כי החישוב של עלות השחר הוא נתון בהרבה מחלוקות. בנצח חמה אין מחלוקת. נצח חמה הוא נצח חמה. מה, עם רבנו תם? כן, אבל זה בוא נגיד פה זה התקבל. עלות השחר זה מחלוקות שהם לא כל כך ברור מה... נכון. אומר הגרא במקור 11, וטעות גדולה הוא, שכן כתבו כל התוכנים שבתקופת ניסן, בתקופת תשרי, שהן ימים בינוניים, י"ב שעות, מנצח חמה עד השקיעה, ומעלות השחר הצאת... סליחה, י"ב שעות מנצח חמה ועד שקיעה. ואם אתה תיקח מעלות השחר, צאת הכוכבים, אתה תגיע לתתוו שעות. זאת אומרת, מה כתוב בספרים? בספרים כתוב שתקופת ניסן ותקופת תשרי,
שמים ומעוננים, יש שווי בין על היום ולילה. אבל תסתכל אומר הגרא, אם אתה תיקח את התקופה הזאת ותחשב מעלות השחר לכמה שעות תגיע, אתה תגיע לתתוו שעות ביום, וזה לא מסתדר עם מה שכתוב. מה? כן. אומר ארוך השולחן, וכן אנו תופסים עיקר לדינה. כך אומר ארוך השולחן, כשיטת הגרא ובעל התניא, וכן נתפס זמן קריאת שמע והלוחות, לפי חשבון נצח חמה, והלוואי שנעמוד לפי חשבון זה. ובעוונותינו הרבים שנעשה כיתר בעברת זמן קריאת שמע, ובפרט בקיץ, אצלנו זה בחורף, ועל כל פנים כשיראה, סליחה, כן, ועל כל פנים כשיראה שיעבור הזמן, יקרא קריאת שמע ולא הברכות, אף שאין זה כתקנת חכמים לגמרי, שתקנו דווקא עם הברכות, מכל מקום, מן התורה, יצא ידי חובה. גם בשו"ת איגרות מוישה, מביא שבאמת המנהג יותר נוטה לגרא ולבעל התניא, בדבר זמן, קריאת שמע בשחרית, הנה מנהג רוב המקומות, שבמדינתנו רייסן וליטה, וכן מנהג הישיבות היה, עד 3 שעות מנצח חמה כשיטת הגרא והגרז, וכן הוא העיקר לדינה, בכל העניינים, ורק יחידים היו מחמירים לעצמן עד ג' שעות מעלות השחר. ובלוח יש לקבוע כעצם הדין, כך אומר האיגרות מוישה, גם בחזון איש מצאנו את הדבר הזה, ובאורחות רבנו בשם החזון איש זצ"ל, שאפשר לכתחילה להסתמך על זמן הגרא, כי כן עיקר, וכן כתב החזון איש בספרו, וכן נוהגים הרבה כאגרה. אבל לפי דעת הספרדים, מצאנו שלא ככה. הבן איש חי, מביא במקור 15, שעות אלו של 6 ומחצה או 9 ומחצה, נקראים שעות זמניות. יען דמשערין אותם לפי עניין היום. אם ארוך ואם קצר, דמחלקין היום לי"ב חלקים. וכל מקום ששיערו חז"ל בשעות, דמשערין בשעות אלו שהן זמניות. י"א, יש אומרים דמשערין מעמוד השחר הצאת הכוכבים, ויש אומרים מהנצח עמד שקיעתה, וסברה ראשונה היא כשיטת המגן אברהם. דחיישינן לחומרה, לשער מעמוד השחר הצאת הכוכבים, וכן מנהג פשוט פה עירנו בגדד. הדבר הזה גם הביא אותה אור לציון, וכך באמת כמעט כל הפוסקים הספרדים חוששים מאוד לשיטת המגן אברהם. עד מתי נמשך זמן קריאת שמע בשחרית? בני ספרד צריכים להיזהר לגמור קריאת שמע עד סוף 3 שעות זמניות מעלות השחר. ועלות השחר הוא 10th היום לפני הנצח חמה. ובדיעבד השתדלו לגומרה עד סוף 3 שעות זמניות מהנצח חמה. ומכל מקום אף מי שנאנס ולא קרא קריאת שמע בזמנה, טוב שיקרנה במשך כל היום. מה? מה? על מה אתה מדבר? כן. נו. כמה זה יוצא? בסדר, זה אחת השיטות. לפי הבן איש חי אתה אומר, שספרדים מחשבים עלות השחר 72 דקות מהנץ, ולא 90 כמו הרב טיקוצ'ינסקי. תראו הכרעה מעניינת של המשנה ברורה במחלוקת הזאת של מגן אברהם והגרא, שכן דרך בני מלאכים לעמוד אז, ולאח יקרינן בעדיין ובקומך, ומונין אלו הג' שעות מזמן עמוד השחר, כן כתב המגן אברהם, ודעת הגרא משעת הנצח חמה, ולעניין לכתחילה אין אף קמינה בזה, דבלאו הכי אסור לאחר. מה אומר המשנה ברורה? הוא אומר, מה זה משנה הלכה כמו הגרא? הלכה כמו מגן אברהם, אתה ככה לא אמור להגיע למצב שאתה מתפלל בשעה הזו. כי לכתחילה, מה אנחנו אומרים? לכתחילה אנחנו מקדימים כמה שיותר. ואם אתה כבר יהודי שמגיע למצב שאתה יהודי של בדיעבד, אז מה זה משנה? אז תסמוך כבר על הגרא. אם מה נפשך, אתה כבר בדיעבד, אז בוא תלך על כל הבדיעבד. אז ככה מכריע משנה ברורה, הכרעה מעניינת, שהוא לא רוצה להתעסק, אתם יודעים מה...
אחת הסיבות שאומרים שהחפץ חיים זכה להיות, זכה להיקבע כהפוסק האשכנזי המקובל. תשימו לב שבהמון המון מחלוקות מאוד מאוד משמעותיות, הרבה פעמים או שאתה רואה שבכלל המשנה ברורה בכלל לא התייחס לזה, למשל תסתכלו מצות מכונה, מצות מכונה מצות יד, מצות מכונה כבר היו בתקופת החפץ חיים, ותשימו לב שהוא אפילו לא מעלה את זה על הספר. אז אומרים שהוא לא התעסק, מעין זה אתה רואה פה דוגמה, כמין לא להכריע, ללכת על הזה ולא להתערב במחלוקת, כי באמת היה פה, היו כאלה שנהגו ככה, והיו כאלה שנהגו ככה, אז החפץ חיים נזהר מכל הדברים האלה. בואו נראה, נתעסק עכשיו בשאלה, מניין לאחר זמן קריאת שמה, יש לנו מניין, זה בדיוק מה שאלת. מניין חבד בשבת. מניין חבד בשבת, שהרבה פעמים הוא לכתחילה, אחרי זמן קריאת שמה, לא צריך, הפעם זה לא מניין חבד. יש לך פה המניין של שמונה הוא על הקסקס. סליחה, לא, המניין, כן, המניין של שמונה הוא על הקסקס. המניין של רבע לתשע כבר ודאי חוצה את הגבול. אז השאלה, מה קורה במקרה כזה? האם במקרה שיש לך מניין מאוחר אחרי זמן קריאת שמה, כדאי לך להתפלל ביחיד, או לקרוא קריאת שמה לבד, ולהתפלל במניין עם הציבור? אומר המשנה ברורה, לא, קודם כל שבת אין, ביום חול, נכון, ביום חול יש לך את הדבר הזה, מה תתפלל? לא מתפלים לבד סתם. לא, אנחנו לא נוהגים. נדבה מתפללים רק כשזה בגלל טעות או בגלל איזה ספק, אז זמים. סתם ככה לא. לא, לא נהגו. הפעם היחידה שראיתי את הרב לבנון מתפלל תפילת נדבה, אתם יודעים מתי זה היה? זה היה כשהיינו בכפר מימון, אם אתם זוכרים, לא יודע, אתם הייתם ונראה לי, הייתם שם בצפון, בצפון השומרון, לא? בכפר מימון הייתם? טוב, אז היינו בכפר מימון, ושם זה בדיוק יצא כשהיה בניין שלם. והרב אליאקי מגיע באמצע האירוע, היינו שם כמה ימים, הוא הגיע באמצע, זה היה אחרי, הרב אליאקי מתפלל מנחה כבר בבניין שלם, וכשהוא הגיע בדיוק הייתה תפילת מנחה. הייתה תפילת מנחה מאוד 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 גדולה, ברוב עם, תפילה שבאמת קראו את קראו את השמיים, ושם הרב לבנון אמר שהוא מתפלל בתורת נדבה. הוא התפלל עוד פעם מנחה כדי להיות שותף עם התפילה של הציבור, והוא הכריז שהוא מתפלל בתורת נדבה. זה הפעם היחידה שזה. סתם ככה כתוב שלא להתפלל, לא להתפלל תפילות נדבה. סיטואציות כאלה שזה להתקלל ביחד עם כל עם ישראל, זה סיפור אחר. מה? לא כל היום תפילת נדבה. שיתפלל כל כך לאט, שזה יצא כל היום. פעמים קראתי תפילת נדבה, כשהייתי בחול, ביום של שמחת תורה, שבארץ ישראל זה כבר סוכה. אז אני הייתי בעבודת, והייתי צריך להתפלל תפילה של יום פה. אז התפללתי בעצם בבית התפללתי תפילת של יום חול, ובשביעתי לבית הכנסת התפללתי עם הציבור. טוב. אז אומר המשנה ברורה במקור 18, ואפילו אם ספק לו שמא יעבור זמן קריאת שמע גם כן, אין להמתין על טלית ותפילין. דיינו מעכב זה את זה. אבל בלאו הכי ימתין הקורא קריאת שמע ולא תפילין, ימתין, למה? דכל הקורא קריאת שמע ולא תפילין, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. תעזבו את זה, עכשיו תראו מה הוא כותב. ויש אנשים שמאחרים זמן קריאת שמע בשביל תפילה בציבור, וגם זה שלא קדינו, ועל כל פנים יזהרו לקרוא שמע בזמנה קודם התפילה ולכוון לצאת בזה. מה אתם מבינים המשנה ברורה? המשנה, בוא נקרא אותו עוד פעם. ויש אנשים שמאחרים זמן קריאת שמע בשביל תפילה בציבור, וגם זה שלא קדינו, אלא מה היה ראוי שיעשו? שיתפללו את כל התפילה ביחיד. כך יוצא מהמשנה ברורה. מה הוא אומר? אתה רוצה בכל זאת להתפלל במניין? לפחות תקרא קריאת שמע לפני.
כך לכאורה יוצא מהדברים של המשנה ברורה, אבל תראו את פסקי תשובס מביא במקור 19, אחרי שהוא מביא את הדיוק הזה מהמשנה ברורה, הוא כותב, אמנם למעשה לא שמענו לינוקן, אלא אם כן חושש שיעבור ויפסיד גם זמן תפילה, אבל עקב הפסד זמן קריאת שמה, יש לקרות רק קריאת שמה בלבד, ובלא ברכותיה בתוך הזמן, ולהמתין בתפילתו לציבור. כי מדומני שכך באמת המנהג, שמי שמתפלל, מי שיש לו פספס את המניין הרגיל, ויש לו מניין מאוחר, הוא לא מתפלל ביחידות כמו שלכאורה משמע מהמשנה ברורה, אלא הוא קורא קריאת שמה כדי לא, שלא יעבור הזמן, ואחרי זה קורא, מתפלל עם הציבור. תראו לכאורה, המשנה ברורה סותר את עצמו במקור 20, אבל אם הוא יראה שהציבור יעברו גם זמן ברכות קריאת שמה, אין לו להמתין עליהם כלל, כי יפסיד על ידם הברכות, וגם הזמן תפילה שהוא גם כן לכתחילה, רק עד 4 שעות וכו', אלא יקרא בזמנה בברכותיה, והתפלל ביחידי. אז לא, לכאורה לא סותר. סליחה, למה חשבתי שהוא סותר את עצמו? טוב, לכאורה כך יוצא מהמשנה ברורה. יש עוד נקודה אחת שלכאורה לא כדאי לקבוע מניינים מאוחרים בגלל הירושלמי. ערוך השולחן מביא את הירושלמי הזה. נכון. לפי המשנה ברורה משמע להתפלל ביחיד. נכון, אבל לא נהגו ככה. המנהג הוא לא כזה. אומר ערוך השולחן, ודדה בירושלמי מבואר בציבור אין לקרות קריאת שמה כלל לאחר זמן קריאת שמה. אל תעשה תפילות מאוחרות. למה? ואחי איתה אתם. הוא מביא את הירושלמי. רבי יוסי ורבי יחא, נפקה לתעניתה. את הציבור ומקרה שמה בתר תלת שיין. הם קראו קריאת שמה אחרי 3 שעות. באי רבחה, מח ובידן. אמר לי, מחוי בידי, סליחה. רצה למחות בהם. מה אמר לו רבי יוסי? אמר לו רבי יוסי, והלא כבר קראו אותה בעונתה. הוא אומר, מה אתה מקפיד עליהם? הם קראו קריאת שמה כבר. עכשיו הם רק באים להתפלל. כלומר, קוראים אותה, כלום קוראים אותה, אלא לעמוד בתפילה מתוך דברי תורה. אמר לי, מפני אדיוטות, שלא יאמרו בעונתיים קוראים אותה. עד כאן לשונו. זאת אומרת, מה ענה לו? הוא אומר, אם אתה תעשה תפילות מאוחרות, יש אנשים שלא יודעים שצריכים להקדים את קריאת שמה, ואז מה תהיה התוצאה? הם לא יקראו קריאת שמה בבית, ונמצא שאתה מכשלת הרבה אנשים. הרי שבציבור אסור לאחר זמן קריאת שמה. כך מביא ערוך השולחן, זה המסקנה שלו מהירושלמי. ומצאתי לרבנו הבית יוסף בספרו הגדול, סימן מבב, שהביא זה, וכתב מדי כאמר ביי למחויי, שמה מנה שלא מיכה, היין שם. הבית יוסף אומר, הוא רצה למחות, אבל לא מיכה בהם. והוא דקדו קל. ועוד כתב, שלא ישמעו לנו אף אם נמחה. מה יעזור לך אם תמחה? כאילו שמישהו יקשיב לך. היין שם. וזה ודאי כן הוא. אומר ערוך השולחן, זה נכון. כמה שניצק לא יעזור כלום. וקצת ראיה לתירוצו הראשון דשם, מקודם הביא הירושלמי דביום ידי רבי יוחנן וכו' וכו'. רק תראו בסוף. זהו רק שקראו אותה בעונתה, כמו שישיב לו רבי יוסי. ואיך מצאנו ידינו ורגלינו בכל מדינותינו בימי הקיץ, והוא רחום יחפר עוון. ככה הוא מסיים את הזה, וצריך עיון גדול. אבל למעשה, יש נוהגים לקבוע את המניינים יותר מאוחר, ומי שנתקל במציאות שבאמת הוא פספס את התפילה בזמן, והאפשרות שלו להתפלל מאוחר, לא יתפלל ביחיד, אלא יקרא קריאת שמה, ויתפלל אחר כך עם הציבור.